בחברה הישראלית ואין במחקר על משפט אייכמן מוסכם כי הוא היווה נקודת מפנה או לכל הפחות שיאו של מהלך הדרגתי ביחסה של החברה הישראלית והממסד הישראלי אל השואה, אל זכרה ואל מי ששרדו אותה. קונצנזוס זה מבוסס על מחקרים אשר בחנו בפירוט את ההדים למשפט במגזרים שונים של החברה הישראלית. אך עד היום לא נבחנה באופן מקיף השאלה המתבקשת האם רושם זה הוא גם הרושם שרווח בקרב הניצולים בארץ. אבקש להשיב השאלה הזו היום, לפחות במה שנוגע לחלק הארי שבהם, קהילת הניצולים דוברי יידיש בארץ, כפי שהדבר עולה מסקירה של עיתונות יידיש בישראל אשר הגיבה למשפט. מסקירה זו עולה כי הניצולים חוו וביטאו פיצול ברור בין הכרת החברה והממסד בישראל בסבלם ובגבורתם, שהייתה שינוי מעורר ומבורך, ובין המשך התעלמותם מאובדנה המונומנטלי של תרבותם. המשפט לדעתם היה החמצה היסטורית, בדיוק משום שהתמקדותו באובדן הפיזי, בנפש וברכוש בלבד, הסיטה את תשומת הלב מהיקפו של אובדנם התרבותי, מחורבנה של תרבות היהודית המפוארת של מזרח אירופה. תרבות זו, ליבה של התרבות היהודית במשך מאות בשנים, לא זכתה לחיבוק הקתרתי המיוחל מצד הממסד הישראלי אשר ארגן את המשפט וניהל אותו, וגם לא מצידה של החברה בארץ אשר עקבה אחריו בעניין. בעשורים האחרונים התעוררה במחקר על אודות שארית הפלטה מגמה מבורכת של הקשבה לקולם של הניצולים. אלא שרק לאחרונה העניין בקולם מתורגם גם לעניין בשפתם. וזו הרי השפה שבה השמיעו הניצולים את קולם. כך חוקרים שונים ניתחו על פי רוב את התבטאויותיהם של העולים, אך בעיקר כאשר אלו באו לידי ביטוי בפרסומים בעברית ובאנגלית. ומתוך כך, ההנחה שהשתמעה ממגמה זו היא, כי אם הניצולים לא פרסמו את דבריהם בעברית ובאנגלית, הרי ששתקו. העדויות שנמסרו במהלך משפט אייכמן למשל, הוצגו כניסיונות ראשונים של הניצולים להפר את שתיקתם במרכאות, על אודות חוויותיהם משנות החורבן. החיון בעיתונות הכתובה יידיש חושף תמונה שונה לגמרי. הניצולים לא שתקו כלל וכלל. הם ביטאו את חוויותיהם משנות המלחמה ולאחריה בהרחבה ובפירוט, ללא כל הפוגה של ממש. ואולם בטרם ארחיב עוד בסוגיה זאת, ברצוני לתת סקירה קצרה של תולדות עיתונות יידיש בישראל, ומתוך כך להבין את מעמדה בקרב חברת הניצולים דוברי יידיש בארץ, ואת מרכזיותה כמקור היסטורי לחוקרי התקופה. הרקע התרבותי לעיתונות יידיש בישראל. עולי מזרח אירופה שהגיעו לישראל ערב ייסודה ובמהלך שנות ה-50 לא צצו יש מאין. הם צמחו וחונכו במסגרת מסורת עשירה של יצירה תרבותית יהודית מודרנית, חילונית במידה רבה. מסורת אותה הביאו עמם בהגיעם לארץ. בפולין בפרט התקיימה כבר מסוף המאה ה-18 חיי תרבות יהודית מודרנית מסועפים ומגוונים. אלה כללו מוסדות חינוך, מבתי ספר עממי ועד לסמינרים להכשרת מורים, תנועות נוער, ספריות, הוצאות לאור, חוגי סופרים, קבוצות תיאטרון ועוד. המרכיב המרכזי של חיי תרבות ייחודיים אלה היה העיתונות. היא הייתה הכוח המניע של תנועה תרבותית זו, שכן הגרעין שלה, האינטליגנציה, התגבש בה ואף ניזון למעשה מקיומה. בין השנים 1935 ל-1937 לדוגמה, הופיעו בוורשה בלבד 11 עיתונים יומיים ביידיש. ורשה כמובן לא הייתה מרכז יחיד, אם גם הייתה הגדול שבהם. כמעט בכל הערים הגדולות והבינוניות בפולין רכשה פעילות תרבותית ביידיש. אפילו לעיירות הקטנות הגיעו שבועונים וירחונים שנקראו בצמא, ואפשר היה למצוא בהן גם ספריות השאלה וחוגים ספרותיים. מחוץ לפולין התקיימו לפני המלחמה מרכזים של תרבות יידיש במוסקבה, קייב, בוקרשט, פריז, לונדון, מונטריאול, יוהנסבורג, מלבורן וכמובן בואנוס איירס וניו יורק שהיו הגדולים בהם. עד לייסוד ישראל קיימה הקהילה בה מרכז נידח למדי על מפת היידישלנד העולמית. פועלי ציון שמאל הוציאו בה לאור שבועון אחד, נייבלט, ומלבדו התקיימו מספר קטן של כתבי עת ספרותיים אשר לא האריכו ימים. חיסולה של תרבות האם במזרח אירופה והגעתם של רבים מאנשי שארית הפלטה לישראל שינתה מצב זה מקצה לקצה. בתוך שנים לא רבות הגיעו יחד לארץ כחצי מיליון ניצולים, רובם דוברי יידיש. ביניהם שרידי האינטליגנציה היהודית של מזרח אירופה וקוראיהם.
ואומנם, כבר מסוף שנת 48 יסדו ניצולים אלה בתל אביב עיתונים וכתבי עת ספרותיים שבהם נתפרסמו יצירות ספרותיות מקוריות. הוצאות לאור הדפיסו ספרי שירה, קובצי סיפורים, רומנים, ספרי זיכרון, עדות ומחקר. ארגונים של דוברי יידיש, מגוונים מאוד מן הבחינה האידיאולוגית, הקימו נציגויות, ספריות השאלה ומועדוני תרבות. במוסדות אלה התקיימו פעילויות תרבות שונות שיועדו לכל שכבות האוכלוסייה, החל מלימוד השפה וכלה בעידוד יצירה מקורית חדשה וביקורתה. גם בישראל כמובן הייתה עיתונות יידיש הזירה המרכזית בה נפגש ציבור העולים וממנה ניזון. לעיתונות זו היו תפקידים מנוגדים. מצד אחד היא פעלה במישורים רבים לסיוע בקליטתם ובהתאמותם של עולי מזרח אירופה בארץ. מצד שני היא לחמה כדי לשמר ולפתח את תרבותם הייחודית. לא היה נושא הקשור לחיים בישראל שלא נדון בעיתונות זו. מדיווחי קרבות צה"ל ודיונים כלכליים ומדיניים כלליים ועד לנושאים שהיו קשורים ישירות לשואה ולזכרה, כגון דיונים סוערים על הסכמי השילומים, שאלת היחסים עם גרמניה והדיווחים על משפטי קסטנר ומשפט אייכמן שאליו הגיע מיד. אני מזכירה כל זאת כאן כדי לסלק שוב בטרם מתחיל את הטענה הרווחת על אודות שתיקת הניצולים. השואה וזכרה נדונו בעיתונות זו בהרחבה ובפירוט וכעניין יומיומי ממש, החל מימיה הראשונים של עיתונות זו בארץ וללא הפוגה עד לדעיכתה. יתרה מזאת, על גבי דפיה התארגנו הניצולים למאבקיהם האזרחיים כקבוצות. הם נאבקו למען הנצחת זיכרון השואה, לדאגה לזכויות הניצולים בישראל ולמען שיקום תרבותם ותדמיתם במדינה הצעירה. בשל מגבלות הזמן אבקש להתמקד בדיווח על משפט אייכמן בעיתון היומי המרכזי Let's Tenais, חדשות אחרונות. אשאיר למועד אחר דיון כולל יותר בדיווחים על המשפט בשאר הפריודיקה ביידיש שיצא לאור בישראל, אך אדגיש כי חוץ מ-Let's Tenais יצאו לאור בישראל שבועונים, ירחונים, כתבי עת ספרותיים שייצגו את מגוון הקשת האידיאולוגית והפוליטית בתרבות יידיש מודרנית. Let's Tenais הוקם בשנת 1949 בתל אביב על ידי מורדכי צאנין, כהמשך ישיר לעיתוני היידיש שיצאו בשם זה בוורשה ובווילנה לפני המלחמה. לאורך שנות ה-50 נאבק צאנין ללא הצלחה על הזכות להוציא את Let's Tenais כעיתון יומי בלתי מפלגתי. עובדה זו חשובה לענייננו משום שהיא מדגימה את העיוות ההיסטורי הגלום בדיבור על שתיקת הניצולים, שהרי נאסר עליהם להוציא עיתון יומי. רק לשם השוואה, באותם שנים רשאים היו העולים להוציא בישראל בגרמנית שני עיתונים יומיים, ידיעות חדשות וידיעות היום. על מנת לעקוף את הגזרה, התחכם צאנין והוציא את Let's Tenais 3 פעמים בשבוע, ובשלושת הימים החסרים הוא הוציא עיתון נוסף בשם יידישה צייטונג. שני העיתונים תפקדו למעשה כעיתון יומי אחד. לדוגמה, רומנים בהמשכים פורסמו לסירוגים בשני העיתונים. מהדורת סוף השבוע של Let's Tenais הופצה בכ-30,000 עותקים, מספר C לעיתון בארץ שאינו בעברית. רק בסוף שנת 1959 קיבל צאנין היתר להוציא את Let's Tenais כעיתון יומי, ויידישה צייטונג הפך לשבועון. מיד אחר כך, בשנת 1960, קנתה מפא"י את Let's Tenais, כחלק כנראה מהערכות לקראת הבחירות לכנסת החמישית, לצד עיתוני שפות זרות נוספים, לאינפורמציון בצרפתית, ידיעות חדשות בגרמנית, נוביני קורייר בפולנית, ויאצה נוסטרה ברומנית ואוי קלט בהונגרית. אך Let's Tenais המשיך לשמור על עצמאות מחשבתית ניכרת, כפי שעולה הדבר מתייחסותו למשפט אייכמן. עכשיו אני מגיעה לייצוג משפט אייכמן ב-Let's Tenais. משפט אייכמן היה כידוע האירוע התקשורתי המרכזי הראשון שאירחה ישראל. עיתונאים מכל רחבי העולם גדשו את אולם בית העם בירושלים וסיקרו את הדרמה. עיתונאי יידיש בישראל ובראשם צאנין חשו עצמם קודם כל כדמויות מרכזיות בדרמה זו, ולא רק כצופים מן הצד או מסקרים בלבד, שהרי הן המדווחים והן קוראיהם היו ניצולי החורבן. הדיווחים על המשפט לא היו ולא נתכוונו להיות הדיווח האובייקטיבי וחסר הפניות של מתבונן מן הצד. עם זאת, מנעד ההזדהויות שעולה מקריאה בדיווחי העיתון בתוקף מעמדו המיוחד מורכב בהרבה, ואכן מרתק להתחקות אחריו. למשל, רבים מעיתוני יידיש בעולם לא שלחו נציגים לסקר את המשפט והסתמכו על שירותי היומון הישראלי Let's Tenais. מערכת Let's Tenais נקלעה אם כן למצב מורכב בו היא מייצגת בין השאר את ישראל אל מול הקהילות היהודיות דוברות יידיש בעולם.
כך היא הפכה במידת מה לדוברת של האתוס הישראלי, אשר טבע לעצמו למשל את הזכות המוסרית לחטוף את אייכמן ולשפטו בישראל בשם העם היהודי כולו. לצד תחושתם כי הם צופי הכבוד בדרמת המשפט, חשו הניצולים דוברי יידיש את בידודם ודחייתם בידי הממסד והחברה הישראלית. העיתון ביקש לתת ביטוי גם לתחושת כאב ותסכול זו, ולתחושה זו כמובן לא היה חלק באתוס הישראלי הכולל. את ההתייחסויות למשפט אייכמן בעיתונות יידיש בישראל ניתן לחלק לארבע תקופות נפרדות, ולא רק מן הצד הכרונולוגי. הן שונות גם מבחינת אופיים של הדיווחים והרגשות אשר הובעו במהלכן. התקופה הראשונה נמשכה מן ההכרזה על לכידת אייכמן ועד לפתיחת המשפט. השנייה סבבה את פתיחת המשפט. השלישית נמשכה לאורכו של המשפט וכללה את כל הדיווחים על הקורות בו. והרביעית נמשכה מהכרעת הדין ועד לביצוע גזר הדין, כולל מחשבות הסיכום והלקחים. התקופה הראשונה התאפיינה בהתרגשות גדולה מצד הניצולים, אשר באה לידי ביטוי בסערה של מכתבים ופניות למערכת. הדברים הגיעו לידי כך שהעיתון, שכמובן לא יכול היה לפרסם את כולם, מינה את נתן בולל, אחד מכתביו המרכזיים, לכתיבת טור חדש שנקרא "In Spiegel von unserer Lehners Brief", בראי מכתבי קוראינו, שאותו הוא התחיל ביוני 1960, ובו סיכום הפניות הרבות שהגיעו מהקוראים והתייחסותו של בולל אליהן. הנושא העיקרי של המכתבים שקיבלנו, אומר בולל, הוא אייכמן והתביעה לנקמה. גם ראובן רובינשטיין, כתב מרכזי נוסף בעיתון, שואל בדצמבר 60, מדוע כה חוששים אצלנו מהמילה נקמה? הקול המרכזי העולה בתקופה זו הוא של הקושי הבלתי הגיוני כמעט באיפוק, המתבטא בבקשת המדינה לניהול הליך משפטי תקין ומסודר. קורלץ טנאייס לא התנגדו כמובן למשפט צדק, אלא שלא הכירו עדיין בערך המרפא שעשוי להיות למשפט מסודר. הם ריכזו את תשומת הלב במתח סביב סיומו המצופה של המשפט. על רקע סערת קריאות נקמה אלו, יש להבין את דבריו הידועים של האוזנר, המבטיחים לציבור כי משפט אייכמן לא יהיה אקט עיוור של נקמה. על דבריו אלה הגיב י"ד מיטלפונקט במאמר דעה שכותרתו "יו, נקום נאמן", זאת אומרת, דווקא כן לנקום. קריאות חוזרות ונשנות אלה עומדות בניגוד גמור לתגובות המעטות והמאופקות של הניצולים אשר הובאו מעל גבי העיתונות העברית. תגובות שהיו מן הסתם פני האתוס שהממסד ביקש להראות. בתקופה השנייה בכיסוי המשפט, ערב פתיחתו והימים הראשונים שלו, התאפיינה בהתנגשות חזיתית עם הממסד. מספר שבועות לפני פתיחת המשפט נודע לגורמים שונים בעולם היידיש כי ישראל מתכוונת לספק לעיתונות הזרה שתספק את המשפט תרגומים של הדיונים לגרמנית, אנגלית. ב-29 למרץ פרסמה אגודת סופרי ועיתונאי יידיש בישראל מעל גבי העיתון מכתב מחאה אשר נשלח למשרד החוץ, משרד המשפטים ולשכת העיתונות הממשלתית. פרשה זו הסתעפה והתגלגלה והביאה לחשבון נפש נוקב בקרב ציבור קורלת טנאייס, אשר מצאו עצמם ערב פתיחת המשפט לא ציפו בקוצר רוח, תוהים לגבי עצם תכליתו. למי מכוון המשפט היהודי בירושלים, עם קורבנותיו הישירים הרבים, הניצולים, שלא שלטו היטב בעברית, בישראל ובתפוצות, הודרו ממנו. כאן אולי המקום לציין מאבק נוסף שניהלו עולי שארית הפליטה דוברי יידיש בעצם ימי פתיחת המשפט, והוא השידורים ביידיש ברדיו במסגרת כל ישראל. לאורך שנות ה-50 קוצץ שוב ושוב השידור ביידיש לעולים, משעת שידור יומית לחצי שעה ול-25 דקות. כך שגם במישור הזה האפשרויות שעמדו בפני העולים החדשים דוברי יידיש בישראל היו מצומצמות. כך תיאר עורך העיתון מורדכי צאנין בתרגום מיידיש את פתיחת משפטו במדורו הפופולרי שבס דיקה שמואסן, שיחות שבתיות, אותו הוא כינה באופן יוצא דופן שיחות לא שבתיות, על אודות פח הזבל בבית העם בירושלים. תיארתי לעצמי משפט אחר לאייכמן. עולם היידיש מחה כנגד זה שממשפט אייכמן לא תינתן סטנוגרמה ביידיש, אבל סטנוגרמות כאלה כן יינתנו בגרמנית, אנגלית, צרפתית. נודע לי כי ביידיש יצא לאור רק ביולטין סמלי. מתי הוא יצא? את זה לא יודעים. למתרגמים ליידיש אפילו חדר לא היה. ב-1
בחדר העיתונאים ישנם ארבעה מדפים גדולים לביולטינים עם שלטים מעליהם, עברית, אנגלית, צרפתית וגרמנית. על המדפים האלה מניחים כל 15 דקות ביולטינים חדשים, אותם לוקחים העיתונאים. הם יכולים מיד להבריק הכל למערכות שלהם. לצד מדפים אלה למטה, קרוב מאוד לרצפה, יש שלט קטן ועליו כיתוב יידיש. על יד השלט הקטן עומד פח זבל. העיתונאים הממהרים שחולפים מעל פניו זורקים לתוך פח הזבל פסולת נייר וקופסאות סיגריות ריקות. פח הזבל הזה יועד לביולטין ביידיש שלא מופיע. 20 פעם חיפשתי בפח הזה סבל למילה ביידיש ולא מצאתי. פח זבל זה נגע ביד דמעות, כמו פעם הסמל לזכר החורבן בית המקדש, בבתים היהודיים הדתיים, בעיירות קטנות בפולין. הנה פה, ליד פח הזבל, ראיתי את חורבננו הנורא. הנה פינה זו עם פח הזבל העלתה בי את האסוציאציה של הגטו ושל האסון היהודי, יותר מאשר לשונו החלקלקה והמפותלת של התובע. בפח הזבל הזה עם הכותרת יידיש ראיתי את חורבננו האפל. מהיהודים היקרים מהם נותר אפר עצמות במיידנק, אושוויץ, ולשונם חוללה בפח הזבל בבניין בירושלים, היכן שמתקיים המשפט לאדולף אייכמן. אך בשבילי הפך פח זבל זה לקדושה, בדיוק כפי שהאפר של העצמות היהודיות הוא עבורי קדוש. ואני לא התביישתי בדמעותיי. חיטטתי בפח ומצאתי מילה ביידיש, כפי שחיטטתי בחורבות ורשה למצוא קדושה יהודית. עד שעה מאוחרת בערב חיפשתי בפח ולא מצאתי אף מילה ביידיש. הכל, כל ההבטחות והביטחונות, הרשמיים והחצי רשמיים, על אודות תקציר ביידיש, הפכו לשקר. פשוט תעתעו בז'ידים. ובנוסף על כך, חשבו להליבם עם פח זבל ליידיש. לפח הזבל הענקתי את השם גטו. השלב השלישי של כיסוי המשפט נסע אופי שונה לחלוטין. כאן פולט הליך הריפוי הקטרתי שהביא המשפט לחלק נכבד מן הניצולים ובפרט למעמדם בחברה הישראלית. לצטנאייס עבר לסקר בקורת רוח את ההשפעות החיוביות של המשפט על החברה הישראלית ובעיקר את הכרה בסבל הניצולים מצידם של הצברים ומצד היהודים יוצאי מדינות האסלאם. הנה דבריו של צאנין, שוב בתרגום מיידיש, תחת הכותרת, משפט אייכמן הביא למהפכה רוחנית בישראל. במדינת ישראל דיברו עד עכשיו על אודות שתי ישראל, היהודים שהגיעו מהגולה עמוסים בעול הגלות, והדור הצעיר אשר התחנך ברוח שלילת גלות מוחלטת. בדיוק כפי שאצל הדור הצעיר המושג ציונות הפך לסינונים לבטלנות, כך המושג יהודי הגלות הפך לסינונים לדכדוך, תלות ושפלות. הרוב הגדול של הדור היהודי הצעיר בישראל לא הזדהה עם העם היהודי ועם עברו בעולם. כאן היהודים לא היו נותנים להובילם כצאן לטבח, אלא היו נלחמים כנגד הגרמנים. בעניין הזה יצר משפט אייכמן מהפכה רוחנית בקרב הנוער הישראלי כולו. במשך 16 השנים, מאז סוף מלחמת העולם השנייה, לא כתבה העיתונות בישראל כל כך הרבה על אודות השמדת יהודי אירופה, כפי שנדפס אתה במשך שבוע אחד. אותו דבר לגבי הרדיו הישראלי. והנוער מקשיב וקורא. בפעם הראשונה שומע הנוער על אודות התנאים הנוראים אליהם הוטלו היהודים באירופה בשנים ההן. במקום צון שהניחו שיוליכו אותו לטבח, רואה אותו הנוער הישראלי גיבורים וקדושים. בשבועות הבודדים שבהם מתנהל משפט אייכמן, נמחק למעשה הגבול בין הדור הצעיר בישראל והיהודים בעולם. אם כן, התחושה שהובעה מעל דפי לצטנאייס בשלב זה הייתה של תחילתו של תיקון שחורג בהרבה מאישור ההדורים שבהבאת פושע נתעב אל הדין. העדויות במשפט הציבו לראשונה בפני מגזרים שונים של הציבור הישראלי עובדות אשר טבעו הרחבה של משמעות מושג הגבורה הצברי. ראשית נחשפו גלויי ההתנהגות המזוינת מטעם אותם עדים שהיו פרטיזנים ולוחמים. שנית הובהר כי עצם העמידה בתנאי החיים בשנות המלחמה הייתה בבחינת גבורה. מנקודת מבט השוואתית, שלב זה בסיקור המשפט משקף תחושה ראשונה של מפגש ואחדות בין תיאורי המשפט בעיתונות העברית וזו ביידיש. התקופה הרביעית והאחרונה של המשפט היא אולי המרתקת ביותר והמורכבת ביותר ומן הדין היה להקדיש להרצאה נפרדת. ניכרת כאן הכרה בכך שעריכת משפט ארגון העדויות בו, ככל ניסיון לגולל סיפור מעשה, כרוכה בסלקציה קפדנית של עדים ועדויות. כותבי לצטנאייס מתחילים אם כן תהליך מורכב של סיכום והשוואה בין סיפורם שלהם וזה שסופר בפומבי.
הם בוחנים את כל אותם מרכיבים שנשמטו מן הסיפור, כפי שנתגולל בחדר המשפט ומעל דפי עיתוני העולם. כותבת מדור הנשים בעיתון, למשל, שואלת, היכן קולן של הנשים והאימהות במשפט? הלוחמים הבונדיסטים מתלוננים כי חלקם נפקד מתיאורי המרי, כי סיפורי המרי שנתגוללו במשפט הציגו אותו כיוזמתן הבלעדית של קבוצות ציוניות. ניכרים גם הקולות המאוכזבים מכך ששום תהליך משפטי מוסדי אינו יכול להקיף את הפשע, את הרוע בבסיסו או למצות את הדין עם מבצעיו. בפרט חוזרת ועולה תחושתם של כותבים רבים כי ההתנגדות הרוחנית, זו התרבותית ביידיש, לא קיבלה את מקומה הראוי בעלילה שנגללה, וכי חסרה ההכרה בה כביטוי המרכזי של הגבורה, לצד אלו שהוכרו לראשונה. לא רק הציבור החרדי והדתי גילה התנגדות רוחנית במהלך שנות המלחמה, אלא גם הציבור החילוני, אשר קיים פעילות תרבותית וחינוכית ענפה ביידיש, בגטאות ובמחנות. דברים אלה קיבלו חיזוק גם מכיוונה של הפריודיקה ביידיש שיצא לאור בישראל, ואולי ראוי כאן לתת בכל זאת דוגמה אחת קטנה ממנה. אברהם סוצקבר, שנטל כידוע חלק פעיל בחיי תרבות יידיש בגטו וילנה ובהצהרת אוצרות תרבות יהודיים מספריית סטרשון והפעיד במשפטי נירנברג, פרסם בקיץ 61 את תגובתו למשפט, תחת הכותרת דר משפט אין ירושלים, המשפט בירושלים. מעל דפי כתב העת הספרותי החשוב שיסד בישראל, The Golden Gate, של שלט הזהב. הוא מתאר בדבריו תמונה סוריאליסטית בעלת קונוטציות תנכיות, שבה עבריהם הקטועים של הקורבנות הופיעו במשפט והצביעו על הנאשם בבית הדין. מתיאורו עולה בבירור כי המשפט לא היה ולא צריך היה להסתכם בהליך בירוקרטי, מעין משפט פלילי גדל ממדים שמנהלת מדינה כנגד פושע נתפס, גדול ככל שיהיה פשעו. היה במשפט אייכמן קודם כל מימד תרבותי, אשר קדם לכל מימד אחר, וודאי לזה הבירוקרטי או הפיזי. תודה. מדבריו עולה כי הפשע שעליו נשפט אייכמן הוא קודם כל חיסולה של תרבות בידי תרבות אחרת, וכי תיקון לפשע שכזה חייב להתרחש אף הוא במימד התרבותי תחילה. מנקודת מבט זו לא היה המשפט תיקון של ממש, שכן העדה החשובה האחת שנעדרה ממנו היא זו אשר בשם חיסולה הוא התנהל, יידיש ותרבותה. הנה חלק קטן מדבריו. המשפט בירושלים היא המצווה הראשונה הגדולה שמדינותנו כבר עשתה לכבוד בר המצווה שלה. המשפט בירושלים העלה בצלילות מלאת אימה את כל חוויותינו ומיתותינו משנות החורבן. גם צברים טובלים אתה בלבה המלובנת ושואפים לקרבם את נשמות העם הרצוח. עם זאת מוכרחים לומר שלדאבוננו חסרה במשפט עדה אחת חשובה, לשון יידיש הקדושה לנו, אשר בשם שפתותיה השרופות נשמע כתב התביעה. הכיסוי של עיתוני יידיש בישראל את משפט אייכמן חושף בפנינו קודם כל את אותו קושי בלתי עביר כנראה, אשר עומד אל מול כל המבקש לתאר בפרוזה את ממדיה של השואה והשלכותיה. הללו מזמינים את ההתרחקות מן הפרוזאי אל הדרמטי, הפתטי, הגרוטסקי ואפילו אמיתי, בניסיון פרדוקסלי לתאר נאמנה את שהיה. קורא עיתונות יידיש בארץ היו שם. מתבקש על כן כי הסיקור של עיתוני יידיש את המשפט בירושלים לא היה סיקור עיתונאי רגיל. הוא ביטא ממדים רבים וסותרים של הזדהויות יהודיות ישראליות. קוריו היו גיבורי דרמה שגם נודו ממנה. הם היו מי שסוף סוף זכו להכרה מצד אחיהם, אך הייתה זו הכרה חלקית בלבד, ולא זו אשר לה הם פיללו. לא הייתה זו רק שאלה של הגדרת זהות יהודית או ישראלית. ישראל ביקשה למעשה לרשת את זכויותיהם החומריות של יהודי מזרח אירופה, אך לא את מורשתם התרבותית, ומשפט אייכמן הדגים זאת בבירור. עיתוני יידיש בישראל היו ערים לכך והתריעו על כך. הם הדגישו על חשיבות קיומה של מסורת תרבותית עשירה, שהיא יהודית וחילונית, לצד זו העברית, גם ואולי בעיקר בישראל. תודה רבה.